הזמנתי לשבוע האופנה ברגע האחרון ואין לי לוק, אז בואו נאלתר אחד כזה. אוקיי, אלי, אנחנו נורמלים דווקא בשבוע האופנה. לא, תשכחו מזה. אוקיי, איך אני הולכת לשדרג את הלוק הזה? עם שכמיות? ואז הבנתי שלא, עם מכנס, כג'קט. כן, שמעתם את זה נכון? יש לי את המכנס הזה, שיושב לי בארון כבר כמה חודשים ואני לא לובשת אותו. אוקיי, אני לא אלבש מכנס. מה אני אעשה? אני לא יודעת, מה כדאי לי לעשות? אומייגאד. טוב, אני יודעת, זה לא בדיוק ג'קט, זה יותר שרבולים. אבל היי, אתם לא יכולים להגיד לי שזה לא הקפיץ את הלוק בכמה רמות בפשוט שנייה. וגם, אף אחד לא צריך לדעת שזה מכנס. אני יכולה לנחש. שקט. עקבים שפיציות, אקססוריז. אגב, שמתם לב שהתאמתי את האיילנר לג'קט? כן. יש לי את השרשרת הזאת מספורו, ותמיד אמרתי, הלוואי שהיה לי אותה כחגורה. אז יצרתי אחת. חיברתי אותה לצמיד ולצ'וקר, וזה התאים לי בצורה מדויקת פשוט. נדיר. אני מוסיפה שרשרת בטן כזאת. אם שאלתם את עצמכם מה אני לובשת לשבוע האופנה, את הבטן השרירית שלי כמובן. זה האקססורי הכי יפה שיש לי. בסדר, אז מה אם היא לא שרירית כרגע? אכלתי ארוחה עכשיו, מה יש לכם? הלכתי עם אלמנטים של ים, גילים של כוכבי ים. רגע, אני אתקן את זה. זה לא ביג דיל. ממש לא ביג דיל, הכל בסדר. אוקיי, אנחנו בטוב. אני מוסיפה את המשקפיים האלה. מרגיש לי שזה ממש מוסיף ללוק, ויש לי שעורה, אז אוקיי. בגלל שלא כל כך רואים את הידיים שלי, אני מוסיפה כזה צמיד טבעת. שמתי גם טבעות שנותנות לי וייבים של ים. וקבלו את הלוק. מה אתם אומרים? צלחתי או שאני הולכת לעשות לעצמי בושות של החיים? בבקשה, אל תגידו את זה.